כן, מה השם? דור לוי. בן כמה אתה? 25. אוקיי, ספר לי קצת על עצמך. אני עכשיו מסיים שנה שנייה בלימודי אדריכלות. איפה אתה רואה את עצמך בעוד כמה שנים בחברה? האמת? פה. יפה אמרת. ספר לי על סיטואציה קשה שעברת ואיך התמודדת איתה. איזה יום אחד, המרצה שלח אותי לחדר שלו להביא משהו. נכנסתי לחדר. ומה אני רואה? זה החדר, תיק, כחול כזה גדול, מפוצץ בכסף. עכשיו אמרו לי שהם לקחו את כל הדברים, אז לא הבנתי מה זה עושה שם. אבל אתה יודע, מצד אחד המצב הכלכלי שלי לא בשמיים, וקצת כסף לא יזיק לי, אבל מצד שני אני ממש פחדתי. בכלל, תקשיב לי. נעבור לשאלה הבאה. ראיינתי היום 20 אנשים, מה גורם לך לחשוב שאתה טוב מהם? אני את הבחירה הנכונה כבר עשיתי, עכשיו תורך.